אתה מרוק, אתם מוכנים? אתם מוכנים? נהריה. איפה אתה? אני מחטיבה חמש. באתי מתחות לסוף, כסוצה מהלחימה, אבל זה כבר כבר, זה כבר לחימה, אתה רואים. אז כמות מצורפת של פח משה, ואחריהם גל נוסף של חמושים שרצים ברגל, שזה לוחמי שכר, לא נוחבה ולא הכל, שהם שוכבים, יום מחבלים באותו מקום, אתה רואה, חברי קריאת קולנו, אתה מחבלים, 10 הרוגים פה, 3 הרוגים פה. אז אני מבקש ממך לא לסיים, עד שאנחנו לא מוצאים פתרון לביטחון שלנו. תודה. קוראים לך? ארז. תודה. אתה מרוק, אתם מוכנים? אתם מוכנים? Saya Agin Fridianto. Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.